יופי, שים לידיים. בוא תעשה מעגל סביבי. תעשה מעגל סביבי. ולקנטר. בעדינות, כן? שיהיה יפה. טוב. יופי, יצא כל המגרש. רגוע, רגוע בגוף, שלא יהיה לך מתפרע. תרים את הידיים. וחזרה את רוט. מעגל סביבי וטיפת הכיפוף פנימה. רגע, קצת הכיפוף, עוד. עוד, שיהיה יותר עגול, עוד, ידיים מעל הרמה, זוכר מה עבדנו? טוב, יופי, ושהו עגול, הידיים שקטות, כן? בדיוק, אבל תיקח, כשהוא טיפה יוצא מהמסגרת, טיפה תיקח, טיפה תרכך אותו, האגרופים מעל הרמה, כן, עוד, ואז תהיה עוד פעם עדין, ואז פה אתה עדין, תהיה רגיש אליו, כן? יופי, עדין, או... מעולה, ידיים גבוהות. טוב, תחליף כיוון. כן, או באלכסון, או בתוך המעגל. תרגיש את המושכה החיצונית. טוב. סיב לידיים. יופי גיל, תעשה מעגל סביבי, גב ישר, תרים את האגרופים, טיפת הכיפוף, כן? יופי, עוד. כן, עכשיו, את יד ימין תפתח אליי, אל תכניס אותה לתוך הבטן, כן? אתה רק מעוות את הישיבה שלך. מעולה. ואז שהוא שם, בדיוק, פה ידיים שקטות, יופי. וקאנטר. לא, עוד פעם זה רגל הפוכה, חזרה את רוט. לשמור את המעגל. יד חיצונית וקאנטר. תרים את הידיים וצא כל המגרש. גב ישר, פתח את החזה. קצת למושכה החיצונית וישר. יופי. יפה, סיב לפינות. ומעגל. יופי, קצת הכיפוף ימינה בעדינות, אבל מעגל גדול. טוב, גב ישר, פתח את החזה, תעקוב עם האגן אחרי הקאנטר, כן? טוב, וחזרה את רוט. יופי. ידיים מעל הרמה. טוב, מעולה, טיפה למושכה החיצונית. טוב, תרים את הידיים. ומעגל סביבי. אגרופים מעל הרעמה. אדום זה מצלם, נכון? כן. אוקיי. ועוד פעם, עכשיו טיפה את המושכה החיצונית, כן? חיצונית, ההפך, אתה רוצה את האף שלו טיפה החוצה. טוב, תעשה מעגל צד שני, תחליף כיוון, להרגיש את יד ימין. איזה קור היום, אה? גב ישר, יופי.
ואז ידיים עדינות. יופי, עדינות, או. ואז טיפה ליד ימין, טיפה להגיש את המושכה החיצונית, האגרופים מעל הרעמה. כן, יופי. הגב ישר. טוב, תרוץ ישיבה. גב ישר, שב בו כף. תרים את הידיים לאותו גובה. ולהליכה.